את לא אמרת לי כמה אני חייב לך. מה פתאום, איתן? אני הרבה יותר רגועה כשאני יודעת שיש כאן מישהו ששומר על הדירה. מגי, אני גר פה. תני לי לשלם לך שכר דירה. בשום אופן. אז אני לא מוכן. חד פעמי. תודה. עשייה טובה. היי, מגי. היי. לירון כאן? כן. זה נכון? טוב, המונית כבר כאן. אתה ארוז? נכון, אתה. יאללה. שנייה, מגי, אפשר כמה דקות? אני מצטערת, רחלי, אבל בואי לא נעשים איזה טרגדיה, טוב? אנחנו לא נוסעים לירח. יש אוטובוסים, יש טלפונים, הכל בסדר. כך. דבר.